כל דבר בעולם מורכב מאטומים. זה מקיף את כל היקום, כל החלקים שניתנים למישוש. אפילו אוויר מורכב מאטומים. ומזה גם אדם רואה שמה שהוא רואה מול העיניים זה לא כמו שזה נראה. יש אנשים שאומרים, יש בו עולם, אז איך אני לא רואה אותו? את מה שאתה כן רואה, אתה כן מבין? אתה רואה שכוס מים מחולקת לאטומים, את כל מה שקורה אתה רואה, אנחנו רואים ומבינים מקצת מן המקצת. גם האדם עצמו מורכב מאטומים. אבל יש כאן דבר מאוד מעניין. אני אומר, בלי נדר, רק דברים שמוסכמים, לא דברים ששנויים במחלוקת. רוב השטח של האטום הוא חלל. הניוטרונים והפרוטונים והאלקטרונים זה חלק מאוד מאוד קטן. אם ניקח כל החלל הריק ולרכז את הניוטרונים ופרוטונים ואלקטרונים, הגודל של כל אדם היה הרבה פחות מקובייה של אורך סנטימטר ורוחב סנטימטר וגובה סנטימטר. את כל זה הראיה לזה שיש בורא לעולם. כל התיאוריות שמנסים להגיד כנגד זה הם קשקוש. תורת דרווין שהעולם נעשה מהתפתחות. אני לא מדבר עכשיו על הנושא, אם הדבר יכול להיעשות בשלבים. אבל גם אם היה כזה דבר, אי אפשר שזה ייעשה לבד. אין כזה דבר שלבד קוף יתהפך לבן אדם. ויתרה מזו שהשיטה שלו, זה להגיד שבהתחלה הכל היה רק דומם, יש דומם צומח חיים מדבר, היה סתם חומרים, הרבבו חומרים, ומזה נוצרו בעלי חיים, ולאט לאט מפכו להיות בעלי חיים יותר משוכללים. כל מי שהתבונן בזה זה קשקוש. וגם מי שלא רואה שזה קשקוש, כל זה יכל לקשקש בזמן של הידע המדעי שהיה אז, אבל היום הידע שיש היום על תורת ה-DNA, והגנטיקה החדשה, לא שייך להתהפך מדבר לדבר בכזה דבר, עניין. ויותר מהכל הנשמה. הנשמה היא כולה משהו רוחני. איך היא נוצרה? איך היא נכנסה באדם? אפילו הנשמה שבבעלי חיים, זה לא ממש נשמה. איך זה נהיה? מגשמיות לא נהיה רוחניות. תערבב חומרים מהבוקר עד הערב, לא יבצר מזה נשמה, לא יבצר מזה מלאך. וכל זה ההכרה השכלית שיש בו בעולם.